שלום לכולם, מה שלומכם? שבת שלום, שמי עובדיה, כן, מקליט. שמי עובדיה אלשיך, ואנחנו פה בפרי עץ הדעת, משנה י' ג' ל-13, המספר האהוב עליי. נולדתי ב-13 לנובמבר. אז היום אנחנו נלמד על האות ה. האות, קודם כל אני אזכיר לכם שתשמרו את השאלות לסוף, אנחנו שינינו קצת את הפורמט, אנחנו נעשה שאלות בסוף. אם יש איזשהו תיקון או משהו שאני אומר שהוא לא נכון, אז כמובן תרגיש חופשי ככה להציץ. אבל אני אנסה ככה להריץ את הכל, ואז נשאל שאלות או נענה תשובות או נעשה חיים. רגע, בטוח מקליט כי אין סימן כמו בדרך כלל. תודה רבה לאבי וגלי. כן, אני מקליט בתוכנת העריכה, לא בזום. אז אתם לא רואים את זה שאני מקליט. אבל תודה. הנה, יוסף מתחבר גם, יופי. טוב, בואו נתחיל. אז ככה, אני רוצה להזכיר, במיוחד למי שככה נחת על הוידאו הזה בלי... בלי לדעת על מה הוא מסתכל, שרגע, נראה לכם את התמונה הכוללת, בואו נראה, זה פה, כן, שהאותיות העבריות, 22 האותיות העבריות, מתחלקות ל-7, 7 ו-7 אותיות, שמסמלות את חלקי התודעה, התודעה יש לה מנגנון, יש לו חלקים, את חוקי התודעה, יש חוקים שעובדים על המנגנון הזה, עליכם, עליי, בכל רגע נתון, ושלבי התפתחות התודעה גם במייקרו וגם במקרו. שלום יוסף, ברוך הבא. אז אנחנו מתמקדים כל פעם באות אחרת, ולפעמים באיזשהו משהו בעץ החיים, כי יש קשר ישיר בין כל האותיות לבין עץ החיים. אתם רואים בתמונה, בצבעים של האותיות, שיש איזשהו קשר. האותיות מחולקות למזלות, יש לכם את שלושת הכוכבים הבלתי נראים ואת שבעת הכוכבים ה-ancient stars, מה שהיה פעם, שידעו שאפשר לראות בעין עם טלסקופ. ויש לכם את ה-12 המזלות, שזה מקביל כמובן ל-12 האותיות הפשוטות שאנחנו נדבר עליהן היום, לשבעת האותיות הכפולות, ושדיברנו עליהם בפרקים הקודמים, במשניות הקודמות, ושלושת האותיות האימהות, אותיות האם, א', מ' ושין. ואז יש גם את עץ החיים, ואם תסתכלו על הציור הזה, של עץ החיים, אתם תראו שהקווים, 22 הקווים של עץ החיים, מקבילים לצבעי האותיות. עכשיו, אני לא אכנס כרגע לנושא של עץ החיים. מה קרה? לא הדלקתי את המצלמה. שנייה, רגע. למה היא על בטריות? היא לא מחוברת. ואי אפשר. כאן הוא נחליטו שאם אתה מחבר למצלמה מקור של פאוור, אי אפשר לצלם. החלטה אסטרטגית של חברה מעניינת. אז בסדר. רגע, הנה. אז כמו שאתם רואים, יש כל מיני סרטוטים של עץ החיים, אני לא אכנס לזה כרגע, אנחנו נעשה משנה על עץ החיים ספציפית, אבל יש סרטוטים של עץ חיים שחסד שחוכמה ובינה מחוברים ישירות לתפארת, זאת אומרת שארבעת הקווים האלה נעלמים, ואז חסר לנו שני קווים, כי 1, 2, 3, 4 נעלמים ורק 2 נוספו, אבל אז יש קשר ישיר בין נצח והוד למלכות. וזו שיטה אחרת להראות, והיא גם עובדת, היא עובדת יפה, אבל אני בחרתי את זו לפי הגרא, בגלל שיותר עובדת, אם מראה את שלושת הזיווגים באופן חסד בינה, דעת, חוכמה, גבורה, תפארת, שזה הזיווג הרגשי, ונצח הוד יסוד, שזה הזיווג המיני, המעשי, ובחרתי להראות את זה ככה. אבל למה אני אומר את כל זה? אני אומר את כל זה כדי שתזכרו שהאותיות, יש מחלוקת בין כל המקובלים, על איפה כל אות הולכת. אז כולם מסכימים שאלף זה פה, שין זה פה ומים זה פה. אבל איפה כל האותיות הולכות? איפה האות ה הולכת? האות ה זה אות פשוטה. זאת אומרת שהיא אחד מהקווים האלכסונים, איפה היא הולכת? כולם רבים על זה.
אז התיאוריה שלי שהסיבה שאנחנו לא יודעים זה בגלל שזה כל הזמן משתנה בהתאם לאינדיבידואל. בסדר? אבל זה כל זה היה במאמר מוסגר. בואו נחזור לחלקי התודעה. חלקי התודעה זה האותיות בית עד חית. ונעשה איזשהו ריוויו קטן לבית ג' וד' ששימו להם שכולם צהובות. כי הם כולם אותיות כפולות. למעשה, עד עכשיו, בכל האותיות, מתחילת האלף בית, לא התעסקנו עם שום אות פשוטה. כמובן שהתעסקנו עם אותיות פשוטות יותר מאוחר. אבל עד עכשיו, אם אנחנו מסתכלים מאלף בית ג', שימו לב שה' בדיוק מעלה, היא האות הראשונה הפשוטה. יש לכם את א' שהיא אות M, אוויר, יש לכם את ב' ג' וד' שהן אותיות כפולות, והיא האות הראשונה הפשוטה. אז בואו נעשה חזרה קטנה, ואז נדבר על אותיות פשוטות, ואז נדבר על האות ה'. אז החזרה הקטנה היא כדלהלן. האות א', זה אנחנו כבר יודעים, זה הפול, השוטה, זה האני בכל זמן נתון, זה המודעות שלכם בהוויה. בכל עת נתונה, השוטה זה אתם, זאת אומרת, האות א' היא הקונגלמרציה של כל שאר האותיות. איך חלקי התודעה מתאזנים אצלכם, איך חוקי התודעה משפיעים עליכם, ואיפה אתם בשלבי התודעה, במייקרו ובמקרו, בקטן ובגדול. אז above, so below. האות ב', האות ב', המג'ישן. המג'ישן לוקח את האור הלבן ועושה קסמים. זה היכולת שלנו להחליט. זה הפרש שיושב במרכבה, זה לא המחשבה, וזה לא הדמיון. זה לא הסוס השחור או הסוסה הלבנה, לא זוכר אם השתמשתי בדימוי הזה פה בפרי עץ הדעת, אלא אנחנו רואים את זה באות ח' עם הסווינקס, עם שני הסווינקס. אתם רואים באות ח'. שם מעליי יש לנו שני סווינקס, אז זה הפרש, הצ'ריות. אז הפרש הוא לא הסוכל והוא לא הסוכלה, הוא לא אדם והוא לא חווה. הוא מישהו אחר. מי הוא? הוא זה שמחליט. הוא זה שבכל עת נתונה שם לב, paying attention, חוק האטנשן, תשומת הלב, ומחליט. זה כמובן מתקשר לאות ט' שנמצאת בדיוק מתחתיה, בתרות, טבלו וכן הלאה. דיברנו על זה במשניות אחרות. והאות ג', האות ג' היא למעשה המציאות האובייקטיבית. המציאות שהיא מציאות חיה ונכונה לכולנו. כולנו רואים שהיום התלבשתי בסגלגל. יש לי עניבה סגולה ויש לי כיפה סגולה והחולצה. אתם בטח לא רואים ממרחק כזה, אבל גם היא סגלגלה. אז יש לנו פה איזושהי מציאות אובייקטיבית. אבל הסובייקטיביות היא שלא כולם בהכרח רואים סגול באותו גוון, או אפילו באותו צבע. אם הייתה לי כסדה וירטואלית, יכול להיות שהייתי שם על הראש, הייתי אומר, בונה, אצלכם הסגול שלכם בכלל נראה ירוק, כמו שמה שאני רואה ירוק. יכול להיות, לא יודעים. כל אחד ותודעתו שלו. אבל האות ג' מסמלת את כל מה שקיים. למעשה מסמלת את הזיכרון. הזיכרון הוא למעשה אשליה, לא ניכנס לזה כרגע. אבל אנחנו לא מסוגלים לזכור משהו שלא חווינו. אי אפשר לסגור טמפקודינה. אתם לא יודעים מה זה טמפקודינה, אתם לא יכולים לדמיין אותה. הדמיון שהוא הסוכלה, האות ד' מה קרה? אין לי עוד דלת. ימי ימי, פוד אין מי טאמי. עשינו? מה לא עשינו? את העוד דלת? דילגתי על העוד דלת. טוב, דילגתי על העוד דלת. אני רואה שהיא לא כאן. מעניין. ימי ימי, איך נעשה העוד ה' בלי העוד דלת? נעשה העוד ה' בלי העוד דלת, בסדר. זה בסדר. כן, ככה סידרתי משהו ב... בסוכל, הכל בסדר, נעשה האות ה' בלי האות ד'. אבל האות ד' היא למעשה הסוכלה. אנחנו מדברים על אדם וחווה. הסוכל שיוצר היגיון על ידי הגיה, על ידי הגה, על ידי מילה. והסוכלה שיוצרת דמיון
על ידי החושים, חוש הראייה, חוש השמיעה הפנימית, החושים הפנימיים. בסדר? יפה. אז האות, תכף נגיע לאות ה. אז זה האות דלת, האות דלת מסמלת דמיון. מסמלת את חווה, שימו לב שהדמיון הוא תמיד קורה בהווה, הוויה, מלשון חוויה. אז יש לכם פה כמה אלמנטים. יש לכם פה אלמנט של תשומת לב, האות בית. יש לכם אלמנט של זיכרון, כל מה שקיים, כל מה שאתם מודעים לו שהוא קיים. שזה האות ג', ההיי פריסטס, השכינה, המציאות בה אנחנו שוכנים. שהיא משדרת לסוכלה, לאות דלת. שהיא למעשה חווה, היא הצד הנקבי בשיר החיים. היא זו שמחכה לנו בגן העדן. את מי גירשו מגן העדן? ויגרש אותם, לא? ויגרש אותו. ויגרש אותו. היא עדיין נשארה בגן העדן. גן העדן זה הגוף. אנחנו יכולים להפוך אותו לגן העדן על ידי שליטה, שליטה בסוכלה, ועל ידי חיבור של הסוכל לעני העליון. שנדבר על זה קצת עוד היום. אז יש לנו את האלמנטים של תשומת הלב, של זיכרון ושל דמיון. וזה שלושה אלמנטים שבלעדיהם אין היגיון, אי אפשר להגיין בלי שלושת האלמנטים האלה. לכן תינוק לא מהגיין. הוא עוד לא יודע לשים לב, להחליט על מה הוא שם לב, הוא לא יודע לקבל החלטות. המציאות החומרית עדיין זרה לו, כל פעם שהוא רואה משהו חדש, מפתחות. איזה יופי, לא ראיתי כזה אף פעם, גלינג, גלינג, גלינג. הוא עושה לו טוב, מציאות חדשה, את זה הוא זוכר. זוכר צליל, זוכר מראה. וכמובן דמיון, הדמיון הוא מורכב תמיד מהעבר. אתם לא יכולים לדמיין צבע שלא ראיתם. אתם לא יכולים לדמיין ריח שלא הרחתם. אתם לא יכולים לדמיין משהו שלא ראיתם מעולם. אתם יכולים לדמיין, לקחת חלקים של דברים שראיתם ולהרכיב משהו חדש. חלקכם. גלי, אנחנו יודעים פה, לא יכולה לעשות את זה. יש אנשים שיכולים ולא, זה תלוי בכותביות. אבל ההיגיון מושתת, מושתת על שלושת הדברים האלה. תכף נבין מה זה ההיגיון ואיך אנחנו עובדים איתו. אבל לפני כן, אני רוצה לדבר על האותיות הפשוטות. אז בואו נדבר על האותיות הפשוטות. האותיות הפשוטות, האותיות, האותיות האם זה א', מ' ושין. האותיות הכפולות זה בגד כפרת. אז מה האותיות הפשוטות? בואו נעשה קצת עבודה סיזיפית. האותיות הפשוטות, הכנתי פה טבלונת קטנטנה. רגע, נשים את זה בו בצד. נעשה את העבודה. ימי ימי, food in my tummy. בואו נראה. אז ככה, איזה צבע נעשה כתום. יש לנו כמובן את האות ה, אתם רואים? בערך, מספיק, נכון? את האות ה, את האות ו, את האות ז, את האות ח, את האות ט, את האות י, את האות כף, זה בגד כפרת זה כפולה, למד, מם זה עוד זה נון, סמך, עין, פה זה בגד כפרה, צדיק וקוף. זה האותיות הפשוטות. עכשיו, האותיות הפשוטות מקבילות ל-12 המזלות בזודיאק. אבל שימו לב שפה בפרי הצדת אני לא מתמקד באסטרולוגיה, בגלל שאסטרולוגיה זה דרך אחרת, אחרת ללמוד את אבות טיפוס התודעה. ואני לא רוצה לבלבל בין שני דרכים שונות, מה גם שאני לא מתמחה בדרך הזאת. רגע, קצת חם לי. אני לא מתמחה באסטרולוגיה, זה תורה לאנשים שיודעים לתמיין בדמיונם. אני קשה לי לזכור, אבל יש המון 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 תובנות שאפשר לעשות מאסטרולוגיה לתורה הזאת. אבל אני במקום זה רוצה להתמקד בשני דברים אחרים.
האותיות העבריות מסמלות גם פונקציות, פעולות שאנחנו מסוגלים לעשות כבני אדם. הרי יש לנו את חלקי התודעה, יש לנו את חוקי התודעה, יש לנו את שלבי התודעה. והכל ביחד יוצר מצב שאתם חייבים לעשות איזושהי פעולה. הרי בלי פעולה אין חיים. דמיינו לכם שרק תשבו ולא תעשו כלום. אפילו סטיבן הוקינג שיושב בכיסא ולא יכול לזוז גם עושה משהו. הוא מדבר. נכון? אז חייבת להיות איזושהי פעולה. אז בואו נכתוב. פעולה. ולכל אות יש פעולה משאלה שהיא משוייכת אליה. אז בואו נכתוב. האות ה משוייכת עם דיבור. זה עושה היגיון. תכף נבין למה. האות ו משוייכת עם עיון. עיון זה אומר ללמוד. לבדוק משהו, לבחון משהו, זה גם פעולה מסוימת. אתה מסתכל על משהו, אתה חושב. זין משוייכת עם הליכה. עוד זין היא הליכה. עוד אי היא, רגע, היי זה לא, זין חטא, מה עוד חטא? ראייה. עוד חטא זה ראייה. האותת זה שמיעה. דרך אגב, זה לפי הארי, מה שאני עושה פה. האותיות זה מעשה. האותלמת זה תשמיש. צריך לבדוק, ואף פעם לא בדקתי לפי איזה גרסה של ספר יצירה זה. יכול להיות שגם פה יהיה לנו בלגן. אבל בינתיים זה מסתדר לי. האותנון זה ריח. האות סמך זה שינה. האות עין זה כעס, עין הרע, כעס תמיד מפסיד, צדיק זה אכילה, אכילה זה דבר מאוד מאוד חשוב, הוא מתקשר ישירות למדיטציה ושחוק. דיברנו שבוע שעבר על מדיטציה, אין מדיטציה טובה יותר מלעיסה. ללעוס את האוכל טוב טוב ולשים לב, אתם תקצצו בכמות האוכל בשני שליש. תהיו שבעים יותר מהר. שימו לב גם למה שאתם אוכלים. 12 פעולות, 12 הפעולות האלה מגדירות מי אנחנו, כמובן גם 12 השבטים. מה אנחנו עושים הרבה? אנחנו צוחקים הרבה, אנחנו אוכלים הרבה, אנחנו עושים הרבה תשמיש. מה? אנחנו משתמשים בראייה או לא? יש אנשים שלא רואים. אני בן אדם כזה. אני מסוגל ללכת ברחוב ולא לשים לב למה שקורה סביבי. אני מסתכל פנימה, לא החוצה. אנשים שלפעמים מעשנים קנאביס, שמים לב שזה מכניס להם אנשים שמיד שמים, תסרוקת חדשה, חולצה חדשה. מעשנים קנאביס מסוג מסוים, בדרך כלל זה יהיה לא חשוב, תלוי בכותביות, לא ניכנס לפרטים, זה ארז ילמד אתכם. הראייה נכנסת פנימה. כאשר אתם יכולים לנסות את זה לבד, כאשר אתם מתרכזים בדמיון, אנשים שכל הזמן מסתכלים לעצמם בדמיון. אז אומר שהם מפספסים משהו בחוץ. אתה יכול להתמקד או בדמיון או בחוץ. יש לך איזושהי כמו עדשה שמאפשרת מיקוד. איפה אתה מתמקד? בחוץ או בפנים? ויש יתרונות לכאן או לכאן, אז ראייה, הפקולטי של הראייה, הליכה, עיון וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי? ואז יש לנו לא רק פעולה, יש לנו גם איברים, איברים בגוף. חלקם רצוניים וחלקם בלתי רצוניים. האות ה זה רגל ימין. האות ו, כליה ימנית. זה האות וו, האות זין זה רגל שמאל, האות חט, יד ימין, כליה שמאל, יד שמאל, יד ימין, כליה, האות ת זה כליה שמאל, האות יוד זה יד שמאל, בוא נראה, האות יוד זה יד שמאל, כן, למד זה מרה, נון זה דקין שלפי דעתי
זה קצת מסובך, הדברים האלה, יש כמה שמות שם שבתרגום מודרני אנחנו לא כל כך יודעים, אבל דקין, לפי דעתי, זה המעי הדק. שינה, זה סמך, זה קיבה. עין זה כבד. שימו לב שאנשים ששותים הרבה אלכוהול, או שהם, יש להם הרבה כעס, הרבה אנרגיה בגוף, ותמיד הורסים את הכבד. יש קשר ישיר בין כעס לכבד. את זה אני אף פעם לא זוכר איך זה נקרא. רגע, נסתכל בספר יצירה. הנה, אצטומקה. אצטומקה, אצטומקה, לא יודע מה זה אצטומקה. תכף נראה. ואחרון זה תחול. עכשיו, מה זה אצטומקה? קוף זה תחול, צדיק זה אצטומקה. מה זה אצטומקה? אם תסתכלו במילון, תראו שאצטומקה זה קיבה. אבל זה לא נכון. אנחנו יודעים שזה לא נכון. בגלל שספר יצירה מבדיל בין קיבה לאצטומקה. אני חושב שאצטומקה זה בטן. כי תשימו לב לקרבה של המילה אצטומקה למילה סטמק. ואצטומקה במקור זה מיוונית לפי דעתי. יש הרבה הרבה מילים, אם תפתחו כל מיני הקדמות של כל מיני אנשים, של כל מיני מקובלים בדורות קודמים, אתם תראו שהרבה מהם השתמשו במילים לועזיות. השתמשו הרבה דווקא במילים לועזיות. ולא, זאת אומרת, למדו את תורות הגויים. לא כמו היום אצל החרדים שלא לומדים את תורות הגויים. רבה חוכמת הגויים על תורתנו, וחשוב להבין את הדברים. אז יש לכם פה, רציתי ככה לעשות מה שנקרא ביטור, ולהראות לכם את כל העניין הזה, שכל אות מסמלת כל מיני דברים שקשורים בגוף שלנו, שקשורים בפעולות שלנו. והיום אנחנו נתרכז באות ה. האות ה היא דיבור, והאות ה היא רגל ימין. לא כל כך ברור לי למה, אבל בערך ברור לי למה. בסדר. לפי דעתי זה גם, זה לפי הארי אמרנו, זה גם יכול להתחלף. כי זה תלוי אם אתה בעץ החיים ככה, או שאתה בעץ החיים ככה. זה גם אפשרי, יש אנשים שאצלהם האונות הם רוורסט. השמאל נהיה הימין, והימין נהיה השמאל, שזה לא בהכרח, אם תבדקו במאמרים מדעיים, תראו שזה לא בהכרח קשור לימני או שמאלי, ההיפוך של האונות. בסדר? אז זה היה ככה במאמר מוסגר. עכשיו בואו נחזור לאות ה. בואו ננסה לדבר על האות ה. מה השעה? בסדר. אז קודם כל, האות ה מסמלת, קודם כל בואו נסתכל עליה. נראה מה היא מסמלת. לא עשיתי זה, לא עשיתי קיצור מקלדת לאות ה. הנה. האות ה נקראת הקיסר, the emperor. כמובן, מקביל לקיסרית, the empress, שהיא האות ד'. זאת אומרת, אנחנו רואים פה איזשהו זוג. מה הזוג? סוחל וסוחלה. זה דווקא קצת עושה היגיון לדבר על האות ה' לפני שאנחנו מדברים על האות ד'. אדם וחווה. מה אדם מסמל בתודעה שלנו? את ההיגיון, את היכולת לדבר. מה הדבר הראשון שהאדם הראשון עשה אחרי שהוא נולד, אחרי שהוא נוצר? נתן שמות לכל דבר. היגיון, מלשון הגיה, זה הסיבה שהפעולה שמשויכת עם ההי היא פעולת הדיבור. אי אפשר לקבל החלטה, זה לא כל כך נכון, אפשר לקבל החלטה אינסטקטיבית, אבל החלטה אסטרטגית, תכף נבין מה זה אומר, אי אפשר לקבל בלי מחשבה. אז הסוחל, האמפרר, הוא זה שיושב, הוא זה שחולש על, על הממלכה, על האמפייר. הוא זה שמחליט למעשה מה יקרה במלכות. חוכמה. איך אמר שלמה המלך? ראשית חוכמה.
בכל קניינך הקנה חוכמה ואיתה תפיק בינה. אנחנו צריכים לשים לב למה שקורה ולקבל החלטה. בכל רגע נתון היקום נותן לנו אופציה להחלטה בין לבין, בין ערך תחתון לערך עליון. בא לי לאכול עוד למרות שאני שבע? לא, אני לא אוכל עוד. זה הגיוני שאני לא צריך לאכול עוד, אבל בא לי בכל זאת, יאללה אני אוכל. החלטתי. בא לי לעשן למרות שאני לא אמור לעשן עכשיו, או שזה לא טוב לי, בא לי פה, בא לי שם. זה לא אומר שכל הדיזייר הוא שלילי, בכלל לא. אבל אולטימטלי, מה ההיגיון עושה? ההיגיון תמיד מחליט בין סבל לעונג. פרויד לימד אותנו את זה. הוא אמר לנו, הוא לא כל כך ידע את הטרמינולוגיה, כי אז עוד לא היה ברור שיש אפילו תת מודע, שזה למעשה הסוכלה. איזשהו שילוב, התת מודע הוא איזשהו שילוב בין הסוכלה לסופר קונצ'ס, שזה אימה, השכינה. אז ככה קראו לזה, קראו לזה התת מודע. אבל הוא אמר, השכל האנושי בוחר. או מתקדם לכיוון משהו שהוא נמשך אליו, או מתרחק ממשהו שהוא לא אוהב. זהו. זה הדבר היחיד שהסוכל עושה. איך הוא עושה את זה? הוא עושה את זה בעזרת תשומת לב, בעזרת זיכרון. בלי לזכור משהו, אתה לא יכול להגן. דמיינו לכם שכל זיכרונכם נמחק. הכל. אתם אפילו לא זוכרים מה זה המספר אחת. או מה זה המספר 2, או מה זה המילה שווה. אתם לא יכולים לעשות 1 ועוד 2 שווה 3. אתם לא מכירים את המילים. נמחק הזיכרון. הפכתם להיות תינוק בן יומו. אי אפשר להגיין בלי זיכרון. אותו דבר בלי דמיון. אי אפשר לדמי, כי הדמיון מאפשר לנו לזכור למה הדבר דומה. ואני אגיד לכם טרמפולינה, אתם יודעים מה זה טרמפולינה, כי אתם יכולים לחשיין או לתמיין טרמפולינה. אם לא ראיתם את זה אף פעם, אז אתם, רגע, מה זה בדיוק? מה זה? דבר עגול כזה שקופצים על... מה, אני לא מבין. זה ככה, זה גם... ראיתי, קיבלתי. בלי משהו מוחשי קשה לנו להבין. גם אם אנחנו חווים איזשהו משהו מופשט. לדוגמה, אבל. אדם שלא התיר לעצמו לעשות את הזיווג העליון בין המילה אבל לתחושה של אבל, יש ויחוש אבל ולא ידע מהו. לא ידע. תחושה נוראית, בבטן, פרפרים, מתגלגל לי כזה, מתרגל, כאילו, חור בבטן. אבל אם הוא יודע, אם זה מקושר לו, זה משהו קרה, חס ושלום, מישהו נפטר ונפער חור בבטן, ואז הוא עושה את הקישור, אז הוא אומר, פעם ראשונה שהוא חש אבל בחייו, לדוגמה. אם הוא כבר חש אבל בעבר, אז הוא מיד יודע, אני מתאבל, הוא מזהה את התחושה, והוא אומר, על מה, לא קרה כלום, על מה אני מתאבל? זה קורה הרבה לאנשים שעושים תהליך התפתחות תודעתי. כי ברגע שחווית אבל, ברגע שעשית את הזיווג העליון, ואתה יודע מה זה אבל, אתה יכול לחוש אבל, שוב. לכן אנשים שלא חוו אף פעם התקף חרדה, לא סביר שיחוו התקף חרדה, ואז כשהם חווים התקף חרדה, די סביר שהם יוכלו לגשת לשם שוב. אז פה יש איזשהו טרייד-אוף. מצד אחד אתה אומר, אז עדיף לי לא לחוות כלום. עדיף לי לא לחוות אהבה כדי שאני לא אחווה את הסבל של האובדן. עדיף לי לא לחוות אבל כדי שאני לא אחווה את הסבל של האבל. עדיף לי לא לעשות את הזיווג העליון. איש בער לא ידע. איש בער זה בן אדם שתמיד חי ברגע. הוא פחות סובל, הוא פחות מרגיש, הוא חש. הוא חש את המצב. אתם רואים אנשים לפעמים? אנשים שעושים דברים נוראיים. בן אדם הולך, מבעיר בקבוק מולוטוב, הולך לנסות לשרוף איזה בית של יהודי, היה בעכו או בלוד, אני לא זוכר.
בטעות התבלבל, זרק את זה לתוך בית של ערבי, אתם רואים אותו בבית משפט, חייך, רואים אותי, רואים אותי. מה? בן אדם רע, בן אדם. איש בער, הוא לא יודע מה זה אבל, אם הוא יודע מה זה אבל, הוא בחיים לא היה עושה דבר כזה. הוא לא נתן לעצמו ללמוד את שפת הרגשות, שפת האם, לא התיר לעצמו לחוש אבל, או לא חווה אף פעם אבל. ברגע שאתה חובל, אתה מקבל איזשהו compassion, תודעתך מתרחבת, תודעה מלשון דעת. למה מתרחבת? כי עשית זיווג בין אדם לחווה. בעצב תלדי בנים. בנצרות יש לכם את הפאדר, the holy spirit, ואז את הבן. הפאדר זה מסמל את האני העליון. ה-holy spirit זה השכינה, זה הסופר קונצ'ס, זה האות גימל. בערך. זה קצת שם, זה קונפרמרטלייז. זה מחולק אחרת. ארז דובר אנגלית, לא אני. זה מחובר שם אחרת. אבל יש לכם את הילד. הילד הוא התוצר, התוצר זה דעת. בנצרות הם לא מבדילים בין החלק שלנו לחלק העליון. אני העליון לסוחל, לאמפרר, לקיסר, וההולי ספיריט לסוחלה. אצל הנוצרים אין סוחלה. אין זיווג עם נקבי. הם גרשו את הנקבי. רואים את זה, רואים את זה בפרקטיקה של הדת. ביהדות, זה מה שאתה, לא נכנס ליהדות כרגע, זה עצבן אותי. בסדר. אוקיי, אז איפה היינו? אז יש איזשהו זיווג עליון בין שני אלה. זיווג עליון בין האמפרס לאמפרר. זה הפוך אצלי, אז זה תמיד אני הולך לצד ההפוך. ואני לא יכול לתמיין. אתם מבינים? הזיווג הזה יוצר הרחבה תודעתית, והאות ה, שלא עשיתי לה קיצור מקלדת, האות ה, היא מסמלת את הסוחל, את ההיגיון, בגלל שבלי ההיגיון לא ניתן להרחיב את התודעה. אתם רוצים לדעת מה זה אדם בלי היגיון? זה אדם שמעולם לא למד שפה. אדם שמתנהג כמו בהמה, מותר האדם מן הבהמה, עין. ההבדל היחיד הוא המילה, המלל, היכולת למלל. אז הבן אדם שלא למד, אנחנו רואים את זה, אנחנו רואים את זה, התנדבתי פעם בבית ספר לאוטיסטים, ורואים את זה, אוטיסטים, מיוחד אוטיסטים בינטולוגיים, שלא למדו לדבר, יש אוטיסטים חוכמטולוגיים שלא מדברים, אבל הם כן מבינים שפה, הם מסוגלים לחשוב. להפך, אצלהם הבעיה היא הפוכה. אבל בקוטביות, כשאנחנו שמים את האוטיזם על נושא הקוטביות, אנחנו רואים אוטיסטים חוכמטולוגיים ובינטולוגיים, אוטיסטים בינטולוגיים שמעולם לא למדו לדבר, אתם רואים אותם כל הזמן נוכחים ברגע, אבל אין להם תובנה, אין להם היגיון. אין להם היגיון, יש המון המון דמיון, אתם רואים שיש להם דמיון. דמיון, אבל אין את היכולת אפילו לספור. והנוכחות הזאת ברגע, עכשיו כנסו בי שאמרתי שאוטיסטים זה כמו בהמה. תבינו בין השורות, את המשמעות, יש פה components, מרכיבים לתודעה. צריך להתניע את הסוחל, ויהי אור, לא תתניע, לא ינוע, לא יעבוד. אם לא ינוע, סוחל, לא תהיה תנועה בזמן. לא תהיה תנועה בזמן, לא תהיה תחושת זמן. לא תהיה תחושת זמן, לא יהיה עבר ולא יהיה עתיד, ותמיד תהיו בהווה. וניתן, אמרתי לכם, ניתן ללמוד את זה על ידי לימוד של מה שקרה לחרשים לפני שהמציאו את שפת הסימנים. דיברתי על זה אצל החרשים לפני שהמציאו את שפת הסימנים, לא הייתה יכולת לחשוב בעזרת מלל. והאנשים האלה שלא יכלו לחשוב בעזרת מלל, מספרים לנו אחרי שהם למדו ב-1850 ככה בערך שהתפתחה שפת הסימנים, הם מתחילים לספר לנו איך בדיוק ויהי אור, אמרו זה כאילו נדלק לי השכל. וברגע שנדלק לי השכל, זה התחיל להיות כמו אש בשדה קוצים. ההידלקות השוזות של השכל, זה מה שאנחנו מדברים עליו
בספר בראשית, ויהי אור. היצירה של האדם, הנה בוא נפתור את הבעיה ארוכת השנים בין הדתיים שאומרים שאנחנו, שהעולם כאילו 5,800, תשפ"א, 5,800, 5,781 שנה, לבין אלה שאומרים לא, העולם קיים מיליוני שנים, ביליוני שנים. אין בעיה, האדם הראשון הוא האדם הראשון שדיבר, שדיבר. מי יצר אותו? לא אלוהים, יהוה יצר אותו, הכל זה סמלי. הנה הספר, זה הפוך אצלכם או שאתם לא, אתם רואים את זה. When the mind hears history of the deaf, זה יופי של ספר שנכתב על ידי הרלן ליין. הרלן ליין, זה ספר שילמד אתכם על עולמם של החרשים, ואז תבינו למה אני מתכוון. בלי תנועה בזמן אין היגיון, בלי הגיה אין היגיון, וזה האות ה. עכשיו בואו נבין את האות ה במשמעותה הסימבולית, הרוחנית. האות ה, בואו ננסה לצייר את זה, אני לא כל כך טוב בזה, אבל ננסה. האות ה, רגע, האות ה זה האות ד', מלא אותה פה בפנים. שימו לב שהקו שיורד מטה, לא כמו האות רש, שהקו שיורד מטה משתפך מצידו הימני של הפרללוגרם, באות רש, באות ד' הוא קצת פנימה, וגם באות ה הוא קצת פנימה, האות ה היא שילוב של האות ד' עם האות יוד. האות ד' עם האות יוד. מה זה האות יוד? האות יוד אנחנו מכירים. האות יוד יצא לי קצת יוד מעוכה. צריכה להיות אולי יותר ארוכה. בסדר? כן, בסדר. מה זה האות יוד? האות יוד זה האני העליון. תכף נבין למה האני העליון. האות ד' והאני העליון. מה הקשר בין האות ד' לאני העליון? מה זה האות ד'? ד' זה דלת. האות ד' זה הדלת שלנו לאני העליון. אתם זוכרים שדיברנו על האני העליון, על החוק האחריות המשותפת, האות יוד, שדיברנו על זה שיש אחריות משותפת ביניכם, לבין הישות שבכם שמחליטה ופועלת, לבין האני העליון שתפקידו לכוון. הוא נמצא על ראש ההר, תראו, הוא עומד על השלג. בכל הקלפים של הטרו, כל פעם שאתם רואים לבן, רגע, נחזור לפול, כל שאתם רואים לבן באופק, אתם יודעים שזה המטרה, המטרה להגיע ללבן, המטרה להגיע לעני העליון, המטרה היא לזווג בין האבא לבין אתם, לבין השוטה. לתת לאבא את הגוף. תכף נבין מה קורה כשנותנים לאבא את הגוף. על מנת לתת לאבא את הגוף, כדי שהאבא ידבר דרכנו, כדי שהוא יעיין דרכנו, שהוא ילך דרכנו, שהוא יראה דרכנו, שהוא ישמע דרכנו, שהוא יעשה, שהוא ישמש. מילה תשמיש, לא לחינם, מה תשמיש? שמש אפשר בהרבה דרכים. לפרוט ולרוות, להריח, לישון, לכעוס, לאכול. גם זמן לכעוס יש, כעס זה גם, יש לו מקומות שהוא טוב, כעס תמיד מפסיד. אבל יש מקומות, אמר המלך שלמה, עת לאהוב ועת לשנוא. כעס יכול להזין רגשות אחרים. כדי שהאני העליון יוכל, נוכל להביא, דיברנו על הקונפליקט הזה בין המיסטיק לאקולטיסט, נוכל להביא את האני העליון לגוף, ולהגיד, כמו שישועה אמר, Me and the Father are one, אני ואבי אחד. אלוהים זה אני, אנוכי אדוני, הבאתי אותו מטה. כדי לעשות את זה אנחנו צריכים לפתוח את צינורות השפע, לפתוח את כל הפעולות האלה,
לרפא, לוודא שכל האיברים האלה מתפקדים כיאות, על ידי אכילה נכונה, מדיטציה, ועל ידי כל מיני דברים אחרים, על ידי עשייה, על ידי הבנה של הרגשות. אנשים אומרים, ספיריטואליטי, אני אשב לי באיזה סדנת מדיטציה, ואני אעשה אום שנטי, ואז הרגשתי את הקונדליני, ואז אני אקח קצת LSD והכל יהיה בסדר. והם חווים חוויות מופלאות, שואלים וינשופים ולא יודע מה, עריות. אבל ביום יום, רודפים, חוזרים לרדוף אחרי החוויה, והרבה פעמים נכנסים לדיכאון גם, כי החוויה היא כל כך משמעותית, כשאנחנו חשים את החוויה הרוחנית, אנחנו חשים את האלוהות עוברת דרכנו, קיבלנו טעימה. ושוכחים שכל הפואנטה בתהליך ההתפתחות התודעתי הוא עבודה, עבודה, זה הכל נעשה בעבודה, בעבודה של עיון, בעבודה של הליכה, של לצאת מהבית, של לפגוש אנשים, של לעשות. ככה פותחים את צינורות השפע. לעשות, לאכול כמו שצריך. להבריא את הגוף. אי אפשר, אתם רואים בתנועת המודעות שיש הבדל מאוד משמעותי, בדרך כלל, בין אנשים שאוהבים יוגה לבין אנשים שאוהבים מדיטציה. אנשים שאוהבים יוגה בדרך כלל לא אוהבים מדיטציה. ושאתה הולך לסדנת מדיטציה, אני לא אראה לכם סדנת מדיטציה פרופר, לא סדנת יוגה שעושים בה את 5 דקות מדיטציה. הייתי בסדנת יוגה לפני 3 שבועות, עכשיו נעשה קצת מדיטציה, אז היא 8 דקות. אתה הולך לסדנת מדיטציה, הייתי פעם בסיילנט מדיטיישן ריטריט, לא ויפאסנה, והייתי בסדנת מדיטציה שכן מדברים ועושים אנליזה לכל הדברים, ואתה יושב שעות, ואתה רואה שרוב האנשים שמגיעים לסדנאות האלה, זה אנשים רחבי ממדים, מבוגרים, אנשים שגופם אוהבים לשבת. אבל אי אפשר, צריך את כל המתגים, יש לכם את כל הידיות, יש לכם את הידית של הגוף למעלה ולמטה, את הידית של השכל, את הידית הרגשית, 3 הדברים האלה צריך לעבוד עליהם, ואת הידית של העשייה בחוץ, כדי לפתוח את צינורות השפע. והזיווג הזה, דרך הגוף, הגוף זה הכלי, דלת, תסתכלו על עוד דלת, דלת זה הכלי, זה הגוף, שבעזרת הגוף אנחנו מגיעים לעני העליון, הגוף זה המרכבה, המרכבה ששולטת בסווינקס, בסוס השחור, בסוסה הלבנה, הסוס השחור זה הסוחל, הוא רץ, סוסה הלבנה זה הדמיון. ויש כללים, איך הם עובדים? עכשיו אמרנו שלכל קלף יש, יש ערך עליון וערך תחתון. בואו נדבר על הערך העליון והערך התחתון של האות ה. בערך התחתון של האות ה, אפשר להגדיר את ההבדל בין הערך התחתון והערך העליון של האות ה על ידי הפקולטי, על ידי הרעיון של ההיגיון, כמה זמן יש מצוין, הרעיון של ההיגיון של ויסות בין סבל לעונג. אז בערך העליון של האות ה, אנחנו הולכים על העונג העכשווי, שכמובן בטווח הרחוק מביא סבל ארוך טווח. אם אתה מתעלל בגוף, בטווח הרחוק אתה סובל. אבל אפשר גם הפוך, האדם החכם הבין כבר שהסבל קצר המועד, האדם הנבון הבין שהסבל קצר המועד מוביל לעונג ארוך מועד. לא בא לי לעשות שיעורי בית עכשיו, לא בא לי לעשות את זה, בא לעשות ההוא. עונג נוכחי, סבל ארוך טווח, סבל קצר, עונג ארוך טווח. אפשר לתאר את ההבדל באות ה בין הערך התחתון לערך העליון בצורה הזאת. איך אנחנו משתמשים בתשומת הלב, בזיכרון, ובדמיון, על מנת לקבל החלטות. מה אני כן עושה, מה אני לא עושה. האם אני עושה מה שאני רוצה, או מה שאבי רוצה. הבעיה היא שרוב האנשים לא יודעים מה אבא רוצה.
איך האבא מתקשר, אני העליון, אדוני, איך אדוני מתקשר? אדוני מתקשר בעזרת האינטואיציה. מה זה אינטואיציה? פתחו אבן שושן, אינטואיציה זה רוח הקודש. האינטואיציה משודרת דרך הסוכלה, דרך הדלת. היי, זה כמו חלון. מסתכלים החוצה, מה קורה בחוץ? מה אני אעשה בבית? האינטואיציה מגיעה דרך הבטן, זו תחושת בטן. אינטואיציה נוגדת reason, נוגדת היגיון. ההיגיון אומר שאם אני אעשה ככה וככה, יהיה ככה וככה. צריך לעשות ככה וככה. אבל האינטואיציה אומרת לי שלא כדאי להתעסק עם הבן אדם הזה. שלא כדאי ללכת לדירה הזאת. שלא כדאי לאכול את האוכל הזה. אבל ההיגיון אומר שזה בסדר. האינטואיציה בדרך כלל יש איזשהו ניגוד. אחרת לא צריך את האינטואיציה. אנחנו אומרים מנקודת מבטנו, אני צריך לעשות ככה וככה. בא אני העליון ואומר, לא, זה לא מה שאתה צריך. אני נמצא במעלה ההר. אני רואה, אני אעיר לך. האינטואיציה, הוא מחזיק את האור הזה, שימו לב, האור הזה זה הניצוץ. זה הניצוץ שמגיע לנו מכתר. ואני העליון משדר לנו אותו, מעביר לנו אותו כל הזמן. הוא אבינו. מה אנחנו עושים איתו? אז אם אנחנו מחליטים לבד, אנחנו מחליטים דרך ההיגיון, ואם אנחנו מקבלים את האינטואיציה ואז מחליטים, אנחנו הולכים יותר ויותר לכיוון של להתאחד עם האני העליון. אז למעשה נוצר פה איזשהו פרדוקס. אנשים שהם איש בער לא ידע, לא משתמשים בכלל בהיגיון. המטרה של ההשתמשות בהיגיון זה על מנת לעשות ניסוי ותהייה, על מנת ללמוד ולהבין מה טוב ומה רע. להבין בין טוב לרע ולהבין מה עוזר לנו ומה לא עוזר לנו. הרי אם מישהו אומר לנו משהו שהוא לא הגיוני, אם אנחנו נמצאים, ניקח צעד אחורה. איפה אנחנו רוצים להיות? מה הערך העליון? הרי הערך התחתון כולנו מכירים. אנחנו לוקחים את הנתונים שיש לנו ואנחנו אומרים, רגע, אם אני אעשה ככה וככה וככה, אני אסיים לכתוב את הספר עד ככה וככה, אני אעשה וטטטה. מעכשיו אני רוצה לפרסם את הספר ביום הראשון של החורף, אז אני צריך לעבוד כל יום בסתיו. וזה עובד. אבל אני העליון אומר, רגע. מה שאתה לא יודע, שבסתיו זה וזה וזה הולך לקרות. אז אני דווקא אשלח אותך בכיוון הזה, כי אני רוצה שאולי הספר ייקח קצת יותר זמן, אבל אתה תלמד משהו אחר, כי יבוא משהו בסתיו שאתה לא יודע עדיין שיבוא, שאתה תצטרך ללמוד את זה. אז האינטואיציה אומרת, כאן בבוקר האינטואיציה אומרת, לא לכתוב את הספר. כאן או כאן. צריך, אינטואיציה זה שריר, זה אומנות, זה לא, כן, אינטואיציה, לא אינטואיציה, זה כל הזמן, בימים שאנחנו מחוברים יותר, יש לנו יותר קשר לאינטואיציה, בימים שאנחנו מחוברים פחות, יש לנו פחות קשר לאינטואיציה. אם הגוף לא בריא, האינטואיציה נפגמת. אם הגוף לא פתוח, האינטואיציה נפגמת. אם הרגשות לא זזים, נעים, האינטואיציה נפגמת. אין אינטואיציה בלי לפתוח את הזיווג הרגשי. אין. אז פה הפרדוקס, בדיוק כמו בעולם הרגשות, שאנחנו באים ואומרים, קודם תלמד את הרגשות, תלמד מה זה אבל, תרגיש אותו, תלמד מה זה חרדה, תרגיש אותה, תלמד זה, תלמד מה זה אהבה, תאבד אותה גם, תלמד. תלמד מה זה שנאה ואיך לנתב אותה. תלמד מה זה אומץ. אומץ פנימי וחיצוני. תלמד הכל. אבל אז אמרתי לכם שאני אראה לכם את הקלף הזה ולא הראיתי לכם, אז אני אנסה לראות אם אני יכול לשלוף אותו. ואז אתה תגיע למקום הזה. שאתה, בוא נראה, הנה יש לי את זה פה, טרוט קארד. פנטקולס, קאפס, הנה, איך אני אראה לכם? אני אשים את זה, 0.9, אני אחליף רגע את האות ה בקלף הזה.
רגע, לא, אני לא אעשה אחליף את האות ה', כי אז לא יהיה לכם את האות ה'. אני אחליף את האות צעדי, היום אנחנו לא נדבר על צעדי. רגע, תנו לי רגע, אני רוצה להראות לכם, כי הוויז'ואל יעזור לכם לזכור. לכן זה כזה חשוב, ופעם שעברה אמרתי לכם שאני אראה לכם את זה, ואז לא הגעתי לזה. הנה. שימו לב לקלף הזה. צעדי, אל תשימו לב לאות צעדי, זה לא קשור לאות צעדי, בסדר? שימו לב מה הוא עושה. הקאפס, הקאפס בתרו, מסמלים את הרגשות, קאפס נושאים מים, מים זה תמיד קשור לרגש, קשור לתחושות. הוא כבר למד, שימו לב לחיוך הממזרי שלו, הוא כבר למד את כל רגשותיו. Nine of Cups, והוא יושב ושומר עליהם. הוא יודע מה זה, הוא שייך לו, הוא יודע מה זה שנאה, הוא יודע מה זה כעס. הוא יודע מה זה אהבה, הוא יודע מה זה אבל, הוא יודע את כולם. אבל הוא שולט בהם. שולט בהם. וזה המטרה, וזה הקונפליקט. אם אתה רוצה ללמוד לשלוט ברגשות, אתה קודם צריך לחוש אותם. אז לכן, בעצב תלדי בנים. לכן, ההודים אומרים לנו שה-life is suffering, ו-desire is the source of all suffering. אתה חייב לסבול, אז אותו דבר עם ההיגיון, אותו דבר עם האות ה. קודם אנחנו צריכים להשתמש בהיגיון שלנו לבד. והערך העליון, כשאנחנו מתאחדים עם האבא, אנחנו מגיעים למצב שבו אנחנו כבר לא חושבים שהאבא משדר לנו דרך האינטואיציה את ההיגיון שלו. האינטואיציה מכתיבה את ההיגיון, שזה אומר שאתם תעשו הרבה דברים שנוגדים את ההיגיון של האנשים סביבכם. עשיתי הרבה דברים כאלה בחיי. שאומרים לי, מה? אתה מוכר את בתיך על מנת לממן את המחקר הזה. תעשה אותו בערבים, שעתיים כל הערב. תמשיך בעבודה, כסף, עניינים. אמרתי, לא. 9 שנים, ארז ישב ולמד. למד כל יום, במשך 6 שנים, כל יום 12 שעות. איך אפשר ללכת לעבודה וללמוד 12 שעות? אי אפשר. צריך להחליט. האינטואיציה אמרה כן. באיזשהו שלב אתם מגיעים למצב, אם אתם נותנים, פותחים את צינורות השפע ונותנים לאבא עליון, זה כמו שאתם על במה. כשבן אדם עולה על במה, הוא לא חושב על מה שהוא הולך להגיד לפני שהוא יגיד. זה יוצא באופן אוטומטי. הסוכלה כבר שולחת לו את המילים. ואז הוא שומע אותם בפעם הראשונה, ולפעמים הוא משתמש במחשבה, רגע, מה היה פה, מה אני צריך, היה עוד משהו. ואתם רואים אותי, כשאני עובר לסוכל מהסוכלה, אני אומר, רגע, בוא נראה, טה-טה-טה. תתחיל לחשוב. אבל בדרך כלל לא. אז דמיינו שאתם ככה ב-real life, אתם כבר לא צריכים להשתמש בסוכל על מנת להגיין, כי הוא כבר עשה את ההיגיון. ואז זה הקונפליקט, זה הבדיחה, שבאיזשהו שלב הוא חוזר דרך הדלת, הוא מצ'נל את העני העליון, את היוד. זה הערך העליון של האות ה. האות ה היא נכתבת ככה, ה או ה, לפי גרסאות מסוימות. אז או שהיא שווה וו, או שהיא שווה 10. האות, המספר 10 זה האות יוד, והוו זה ההיירופנט. ההיירופנט זה העני העליון כחלק התודעה, זה האות וו, אנחנו נלמד אותה בשיעורים, במשניות הקרובות. זאת אומרת, שני האספקטים של העני העליון נרמזים בערך המספרי של האות ה, וכמובן יש לה גם את הערך המספרי החבוי שהוא 14, כיוון שהאות דלת היא 4 והאות יוד היא 10, אז ביחד זה יוצר 14, שזה כל מיני דברים אחרים. יש כאלה שאומרים שהמילה דוד, הרי המילה דוד, במובן המיסטי הקבלי, פעם המילה דוד לא הייתה דוד שלי, אלא המילה דוד פעם ציינה את האדם הקרוב ביותר אליי, שאוהב אותי, שהוא לא קרוב משפחה, שהוא לא אבי ואימי, אבל אוהב אותי. לכן, בשיר השירים, אני לדודי ודודי לי. זה לא דוד שלה, דוד, בוא.
למרות שאז זה גם לא היה כזה, לא עשו מזה כזה סיפור. אז יש, יש דוד. אז אומרים שהעוד דוד זה גם 14, זה כמו, יש פירושים הרבה. אז בואו נסכם. בואו נראה אם היה משהו שרציתי להגיד לכם ולא אמרתי. ההיגיון הוא הגשר, הגשר בין ה... איך כתוב כאן? כן, בסדר. ההיגיון הוא הקשר, הגשר, הגשר, המגשר בין הכלי, הדלת, שהוא הכלי, הסוכלה יוצרת את אשליית הגוף, לבין האדם המואר, לבין הסופרמן, הסופיריר מן, שהמטרה שלנו להפוך אליו. והסוכל הוא עושה את זה באופן זמני, הוא מאפשר לנו ללמוד את ההיגיון, על מנת להגיע למצב שנוכל לשחרר את ההיגיון. אתם מבינים את הקונפליקט? את האוקסימורון פה? על מנת להיפטר מההיגיון, אנחנו צריכים ללמוד את ההיגיון, בדיוק כמו שעל מנת לשלוט ברגשות, אנחנו צריכים קודם כל ללמוד אותם ולחוש אותם. בסדר? ערך עליון, ערך תחתון, כן, אמרנו הכל. ההיגיון תמיד מכתיב מניסיון העבר, כן, דיברנו על הכל. דבר אחד נוסף שאני רוצה להגיד בקשר לאותיות הפשוטות. האותיות הפשוטות זה גם מעניין אם תסתכלו על, על התווים של הפסנתר. יעקב פה? יעקב לא פה היום. יש פה מישהו שמתמצא במוסיקה? יופי, זה אומר שאני יכול לדבר שטויות ואף אחד לא יתקן אותי. אז במוסיקה, יש לכם בפסנתר, בכל אוקטבה, יש לכם שבעה... אני לא מתמצא במוסיקה, המקשים, הקיז, הלבנים, ואז יש לכם חמישה שחורים, אין לי צבע שחור. אבל שימו לב שיש דילוג באמצע. והנה אנחנו מסיימים. שימו לב שיש דילוג, אתם לא רואים את השחורים. נעשה את זה ב... סגול, אולי תראו. לא, גם לא. עשה את זה באדום, תדמיינו שהאדום זה השחור. רואים? קצת. אתם מבינים את הרעיון. צריך למצוא גירים יותר חזקים. אז יש לכם את הפסנתר, יש לכם שבעה מקשים לבנים וחמישה מקשים שחורים. זה סך הכל כמה? 12. אותו דבר פה. כל האותיות מסמלים לא רק תווים מוזיקליים, זה כתוב בספר של דפנה, אם תסתכלו בספר של דפנה, אתם תראו, היא מסמלת בהתחלה את כל מה שכל אות מסמלת. אז לדוגמה, האות ה' בתווים מוזיקליים, בואו נראה. נעל דינו בקושי לרבק מסמל נפל לי הזה מסמלת את ה-C natural את התו C natural שאני לא מבין במוזיקה אני לא יודע מה זה אומר אבל אתם יכולים מילולית לקחת את האותיות העבריות ולקחת משפט כעץ שתול על פלגי מים אשר עליהו לא ייבול ופריו ייתן בעיתו וכל אשר יעשה יצליח ואתם יכולים לנגן אותו אתם יכולים לנגן את השיר הזה, את המשפט הזה בפסנתר. ויברציה. שולחים ויברציה. אז אותו דבר, לכל אות יש צבע. והאותיות הפשוטות נותנים להם את הצבעים לפי סדר. אז האות ה' תהיה אדום. שימו לב שזה גם מקביל לשקרות. יש אדום. המרכז האנרגיה במזרח קוראים לזה המולה הפועה, זה המוניפורה, יש להם כל השמות שלהם. במערב אנחנו משתמשים בצבעים, מרכז האנרגיה האדום, מרכז האנרגיה הכתום, שזה השקרה השנייה, מרכז האנרגיה הצהוב, זה השלישית, מרכז האנרגיה הירוק, שזה הלב, מרכז האנרגיה
ולכן קצת ניסיתי לעשות פה ירוק. מרכז האנרגיה הכחול, שזה גרון. מרכז האנרגיה של האינדיגו, שאני לא יודע איך אני אקרא לזה סגול. והוויולט, שנקרא לזה צבע סיגל, נקרא לזה, לא יודע איך נקרא לזה, הוויולט. לא יודע איך אומרים בעברית. זה הסגלגל הבהיר, שזה הקראון שקרה. אז אותו דבר, זה צבעי הקשת. אז אותו דבר, יש לנו אדום, האות ה' אדומה. ואז האות וו תהיה חצי דרגה, אדום כתום, כתום, כתום צהוב, צהוב, ואז יש קפיצה מצהוב לירוק, אין צהוב ירוק, בדיוק כמו שאין תו שחור בין הלבן השלישי ללבן הרביעי, אז יש לנו אדום, ירוק, ירוק כחול, כחול, כחול סגול, סגול, סגול ויולט, לילך, צבע לילך וצבע לילך. סך הכל 12 גוונים שמרכיבים את הקשת, את האוקטבה. תחבר את כולם ביחד, מה אתה מקבל? לבן. בסדר? טוב, זהו להיום, האות ה. סמלת את ההיגיון, הקיסר שלכם שחולש, שצריך ללמוד מתי הוא מחליט ומתי הוא נותן לאינטואיציה, לעני העליון, להחליט. וזהו. אז שאלות. קלידים, תודה, תודה, קלידים. ולרי. שאלות, הערות, הערות. מה, אתם בהלם? בסדר, אם אין, אני אתן לזה 7 שניות. ארז, כן, אתה רוצה שנשאלים או ששואלים בארז, אתה עושה עוד תוכנית יותר קדימה, נכון? כן, היום ב-12 אני עושה, ארז עושה תוכנית, שואלים בתת מודע. זה... ארז, לא פה. כן, לא אני. אבל פה, באולפן הזה, אותו לינק. אבל אם נשאל מה שלמדנו במה שאתה מלמד עכשיו שם, זה בסדר או ש... אני, ארז ישלח אותך אליי שבוע הבא. אז תשאל פה. אם יהיה, אולי תחשוב על זה אחר כך. אני אשאל אותך שאלה לא בקשר לאות שאנחנו למדנו היום, אבל אמרת, א', האות א' והאות ב', רק הצופה, מה רשמתי, הוא המחליט. ב' הוא המחליט. נכון. וא', מה זה א'? כאילו רק הצופה? א' זה הכל ביחד. הכל ביחד, אתה יכול לחשוב. על, תחשוב על מקלה. אז יש לך את נגני הכינורות, ויש לך את נגני הצ'לו, ויש לך את, את האולם, ואת מערכת ההגברה, את הפיזית, כלי הנגינה הפיזיים, ואת כל הנגנים והכל, ויש לך את ההרמוניה, ואת התווים, והכל, הכל ביחד, מתנקז למוסיקה. אז אפשר להגיד שהאות ב' זה המנצח, הוא מחליט מה קורה, אבל האות א', זה הכל, זה המוזיקה שנוצרת. אז זה כמה, החוויה. כמה תנועות יש לנו בגוף? יש לנו את האות א', את האות ב', ויש לנו את הסוחל והסוכנה. אל תערבב בין האות א' לשבעת חלקי התודעה. האות א', אתה האות א'. האות לא, א', אני מתכוון לדברים שפעילים. פעילים בתוך הגוף האדם. אוקיי. נניח, הדברים הפעילים, נניח, האות א' היא פעילה, האות ב' היא פעילה, והסוכל והסוכלה. פה זה רגע, הפעילות. רגע, אני כבר אתקן אבל. אני כבר אעצור אותך. האות א' היא פעילה, אפשר להגיד שהאות א' היא פעילה, אבל האות א', אל תכניס אותה יחד עם האות ב', כי האות א' היא לא חלק של התודעה. האות א' יכולה לא להיות פעילה, כשאתה... חלק מהגוף שלנו. בואו נסביר את זה ככה. עזוב את הגוף. הגוף זה אשליה. אני מדבר איתך על... כן? אתה שאתה ישן.
אני יודע שכדי שאני אוכל להסביר את עצמי, כאילו, זה בתוך הגוף. טוב, אז תסביר במילים שלך. ועושה עבודה מסוים. כן. תסביר. ועוד בית עושה עבודה. כן. והסוכל עושה עבודה, והסוכלה עושה עבודה. כן. זה הפעילים. מה סבילים? לא, הם הפעילים, כאילו, בחיים שלנו. בוא נגדיר את זה בצורה כזאת. יש חלקים לתודעה שיש לך, אות א', לך, לישות שלך, שהיא מורכבת משכל, והיא מורכבת מגוף, והיא מורכבת מחוויה, מחוויה סביבנו. יש לישות שלך יכולת להפעיל כל מיני דברים. אתה יכול להפעיל את האופציה שנקראת האות ב', את האופציה של לבחור. אתה לא חייב, יש אנשים שלא בוחרים, ואז היקום בוחר עבורם. אתה יכול להפעיל את הסוכל. אז האות ב' זה איזשהו חלק פעיל שאתה לוקח בו חלק. האות ה' זה חלק פעיל שאתה לוקח בה חלק. האות ד' זה חלק סביל. אתה לא יכול, אתה יכול רק לשלוט באות ד' על ידי האות ה' ועל ידי האות ו' ועל ידי האות ב'. אבל אתה לא יכול לשנות, אתה לא שולט באות ד', האות ד' היא הסוכלה, היא יש לה מערכת חוקים משלה. אז אפשר להגיד שהיא סבילה. האות ג' הייתי קורא לה פעילה, לא סבילה, אבל זה לא פעילות שלך. האות ג' זה חוקי הטבע. זה כל החוקים שעובדים עליך, על האות א', באופן קבוע, ואתה לא יכול לשנות אותם. אתה מבין? זאת אומרת שהאות א' שולחת לנו מסר, שולחת, אנחנו לא יכולים להחליט מה זה המסר ומה שאנחנו מקבלים, היא שולחת משהו, והאות ב', אם אנחנו נערב אותה בחוכמה, אז היא תחליט אם אנחנו ניקח את זה בחוכמה או בערות, ואז ממשיך התהליך. האות א' לא שולחת את המסר, האות א' מקבלת את המסר. האות א', אתה צריך לזכור שזה לא משהו אחד. האות א' זה האות ב', ג', ד', ה', ו', ז', ח', ט', י', כ', ל', מ', נ', ס', ע', ב', צ'. אז מאיפה אנחנו מקבלים את המסר הראשון? ממי? האות ב' מסמלת, תסתכל על האות ב'. מלמעלה. אנחנו לא יודעים. מהאני העליון. מהאדוני, מהאות י'. האות י' זה חוק תודעתי. אז אם אתה רוצה את החלק של התודעה ששולח לנו את המסר, זה יהיה האות ו'. אבל זה לא רק האות ו', כי האות ו', שזה האני העליון. אבל זה לא רק האות ו'. למה? בגלל שגם האות ג' שולחת לנו אינפורמציה. גם האות ד' שולחת לנו אינפורמציה. תלוי איזה אינפורמציה. אם זה אינטואיציה, מה שהאות ו' שולחת לנו מגיעה דרך האות ד'. אתה מבין? כי אינטואיציה עוברת דרך האות ד'. יש כל מיני דרכים. ויש דברים שמגיעים אלינו, האנרגיה, שהאות י', אתה רואה את האות י', זה חוק תודעה. יש לו אנרגיה בתוך הלנטרן, בתוך הזה. האנרגיה הזאת מגיעה, רגע, מגיעה מפה, מכתר, מהבלתי נודע. זה אנרגיה שמזינה אותנו. אז יש, האות א' מקבלת אנרגיה מכל מיני מקומות. האות ב' מסמלת את הרעיון שמגיעה לנו גם אנרגיה, תשומת לב, אנחנו צריכים לשים לב, ואנחנו צריכים תמיד לבחור. תמיד, תמיד, תמיד אתה צריך לבחור, תמיד. מה תעשה, מה תאכל, מה תדבר, תמיד, תמיד אתה צריך לבחור. זה האות ב', האות ב' מסמלת את זה. אז האות א', בעצם בא, תחשוב על האות א', בתור ההוויה שלך, מהרגע שנולדת ועד הרגע שאתה מת. אני אגיד לך איך אני מרגיש את זה. האות א' היא כבר קיימת, מישהו, האדם אנחנו, האדם שכבר קיים. כן. הוא שולח לנו את המסרים, איך אנחנו צריכים להגיע אליו. אתה מבלבל בין האדם שקיים בגלגול, לבין האני העליון, אתה שכבר קיים בכל הגלגולים. אתה שקיים בכל... מה שנכון, מה שאני קיים בכל הגלגולים, אז הוא שולח, יש מסר, אנחנו דיברנו על זה שאנחנו באנו לעולם כל אחד עם מסר. כן, אבל זה לא האות א'. הוא, האות א' יודעת מה אנחנו צריכים להיות.
כן, כי האות א' זה אתה, ואתה בפנים יודע, אבל תשים לב שהאות א' זה אתה בגלגול. שים לב שהאות א', יש לה גוף. הרי מה אמרנו? שכל פעם שרואים את הפרללוגרם, זה אומר שיש גוף. האות א', יש לך גוף, אנרגיה נכון. שמגיעה מלמעלה, ואנרגיה שבאה מלמטה. נכון. אז האות א' מסמלת אותך בגלגול, בגלגול, מהרגע שנולדת ועד שאתה מת. בגלגול הזה. בגלגול הזה ובגלגול הבא תהיה אות א' אחרת. אבל אני אהיה אותו יוסף. אתה לא תהיה יוסף, אתה תהיה הישות שבגלגול הזה קראת לה יוסף. יכול להיות שבגלגול הבא תהיה נקבה, תהיה יוספה. אוקיי. אבל כן, זה אותו אחד. ברם הטיריאל, ב-Law of One, בחוק האחד, בתורת חוק האחד, שאני כנראה מתחיל תוכנית נפרדת עליה, לא, זה יהיה ארז שיתחיל את התוכנית עליה, על חוק האחד, זה הספרים שדיברתי עליהם כבר כמה פעמים, באנגלית, מתארים את זה, את הישות הזאת שאתה מדבר עליה, אתה כאילו אומר איפה היא מסומלת בכל האותיות, היא לא, היא נקראת ה-Mind Body Spirit Complex, בשפת, בתורת היהדות היא נקראת אדוני. זה האדון שלך. כי הרי אתה באת לפה, היה לך אדון. היה לך אדון מסוים. הוא, אתה והוא... אתם החלטתם מה המטרה שלך בגלגול הזה. ואתה הגעת לפה על מנת לעשות העבודה. אבל הוא שם, הוא שם מסתכל עליך. אז האדון ששלח אותי לכאן הוא לא קשור בשום אות ממה ש... הוא קשור. הוא קשור, הוא חייב להיות קשור. הוא מסומל בחלקי... אבל בכמה אותיות שונות. הוא מסומל בחלקי התודעה באות וו, זה ההיירופנט, זה העני העליון, והוא מסומל בחוקי התודעה באות יוד, ההרמית. הבנת? ויש איזשהו מקום שהוא מסומל גם בחוקי התודעה, באות ג'אג'מנט, אבל נגיד. באות שין, אבל נגיע לזה. בסדר? אוקיי. אז אתה מבין? הוא לא מסומל בתור משהו אחד, בתור אות אחת. הוא מסומל בתור היום. כן. זה מה שאני מסתכל כאילו ולומד, ואני מתחיל להתערבב, למה, מאיפה, זה שולח עוד וזה שולח עוד, ומאיפה. כן. אוקיי, בסדר. אז הוא נמצא בכל מיני אותיות שהם שופכים לנו את ה... כן, בוא נסכם איזה אינפורמציה א' מקבלת. אתה מקבל. אתה מקבל אינפורמציה למעשה משני מקורות עיקריים. אתה מקבל אינפורמציה מבחוץ, מהעולם החיצון, נכון? Okay. שזה דרך איפה, מי שולח את האינפורמציה מהעולם החיצון? הסוכלה, הסוכלה זה החושים. הרי כל העולם החיצון זה אשליה. הסוכלה משתמשת בחושים כדי לשדר לך משהו. אם אין לך תודעה שכלית של מה שחווית, אתה לא יודע שהוא קיים. אם אתה מתעלף, כל מה שקורה סביבך לא קיים. הסוכלה, אז זאת אומרת שאתה מקבל את כל האינפורמציה מהסוכלה. הכל, לא משנה מה, מאיפה זה בא, זה דרך הסוכלה. גם בפנים, גם בפנים, גם בחוץ. גם בפנים, גם בחוץ. הסוכלה זה הדלת, לכן האות דלת. סוכלה, סליחה, הסוכלה זה הדלת. הסוכלה זה הדלת. הכל מגיע דרכה. רק אנחנו בוחרים... אה? רק אנחנו בוחרים אם להסתכל על זה מבפנים או מבחוץ. כן, ואנחנו צריכים ללמוד, להבדיל את המס... את הוויברציות, את המסרים שהסוכלה שולחת לנו. אם זה ויברציה חושית, אז זה מגיע מבחוץ. זה הסוכלה שלחה לי שאני רעב. הסוכלה שלחה לי שחם לי. הסוכלה שלחה לי שמישהו נכנס לי לבית. ערום כביום היוולד. לא יודע, משהו היא שלחה לי. שלחה לי שארז לובש עניבה סגולה. עכשיו, יכול להיות שהיא שולחת לי משהו אחר בוויברציה אחרת, ואני יודע ממך, כי אני מכיר אותך, אתה באת אליי לפה, לייעוץ וזה, ונפגשנו כמה פעמים, אני יודע שאתה יודע מה זה אינטואיציה. אתה מכיר את האינטואיציה אצלך. האינטואיציה שלך הביאה אותך אליי. אז האינטואיציה שלך זה גם משהו שהסוכלה שולחת, אבל זה מגיע דרך מרכז אחר בגוף.
הוא מגיע דרך הווינוס סנטר, לא חשוב כרגע. הוא מגיע דרך הסולר פלקסס. אתה מבין? אז הוא מגיע מדרך מקום אחר, ואתה מרגיש אותו בתור ויברציה אחרת. והאינטואיציה זה מסר שהאני העליון שלח, האות וו. ואז אתה מרגיש אותה, ולפעמים אתה מרגיש אותה פחות, ולפעמים אתה מרגיש אותה ולא מקשיב לה. אני עושה את זה הרבה, לפעמים. אני יודע שאני לא אמור לעשות משהו. לדוגמה, בא לי לאכול משהו, פיצה ב-11 בלילה, והאינטואיציה אומרת לא, ואני עושה בכל זאת. בא לי. ואז למחרת אני קם בבוקר ככה. ככה, לא יכול לזוז. אתה מבין? אז היא שולחת לך גם אינטואיציה, אבל היא שולחת לך עוד משהו. היא שולחת לך גם דמיון. היא שולחת לך, זאת אומרת, אם היא שולחת לך חושי מהעולם החיצון, היא מעבירה לך משהו מהאות ג'. לא יודע להצביע על האות ג'. היא מעבירה לך מהאות ג'. אם היא שולחת לך דמיון, היא מעבירה לך משהו מעצמה. אם היא שולחת לך אינטואיציה, היא מעבירה לך משהו מהאני העליון. ואם היא שולחת לך את הצורך לבחור, היא שולחת את זה דרך או החושים או האינטואיציה, אתה מבין? זאת אומרת, אבל הכל זה דרך הסוכלה, הכל זה דרך הסוכלה, הכל דרך הסוכלה. אין בלי הסוכלה. ולכן בעץ החיים, בלי בינה אין כלום. לכן בינה בקבלה נקראת חיים. בלעדי אין חיים. בלעדי אמא אין חיים. זה כמו הקונפליקט הזה, מה בקודם, אבא או אמא? יבוא האבא יגיד, בלי זרע אין ילד. בלי בחירה אין חיים. אבל תבוא האמא ותגיד, כן, אבל אם אני לא יולדת משהו, אם לא ילדתי משהו במקור, אז אין מי שיעשה, שיביא את הזרע. קודם צריך ללדת. אז האמא באה קודם. אנחנו, לא משנה כמה נלמד וכמה נעשה וכמה, לא משנה באיזה ויברציה אנחנו, אפילו ישויות בקוסמוס שהן בויברציה מאוד גבוהה, כמו רע, לדוגמה, אומרות לנו שמעל פה אנחנו לא יודעים מה קורה, מאיפה הגיע האור הזה שהתפצל לשניים, שהתפצל לזכרי ונקבי, לא יודעים. אומרים, the beginning of the universe is shrouded in mystery. לא יודעים. אתה מבין? אז אתה יכול להתמקד במה שאתה מבין ומה שאתה יודע, שזה האינפורמציה שמגיעה דרך הסוכלה, ותאמין לי, יוסף, שיש מספיק דברים לעשות בחיים האלה, שלפתח את הגוף, ולפתח שזה הנפש, לפתח את הרגשות, שזה הרוח, לפתח את השכל, שזה הנשמה. שלוש אנרגיות נפרדות, שב-Law of One יש להם שם אחר, physical energy, spiritual energy ו-vital energy. דברים שונים. בסדר? וזה העבודה. אבל הכל דרך הסוכלה. והכל, לא משנה מה קורה לך, לא משנה מה אתה עושה, משתקף באות א'. אתה. טוב, אני אשאל לאחרים שישאלו. כן. אני אסתפק בזה, תודה. כן. ולרי, איך היה? ברוך הבא. יופי. יופי, יש שאלות נוספות? היה מעולה. יופי, יופי, אני שמח שבאת, מקווה שתבוא שוב. ליאור, מה איתך? בסדר היום? הבנתי שלא הבנתי. אבל הבנת בסוף את מה שלא הבנת, או שהבנת שלא הבנת ואתה צריך עדיין להבין? הבנתי שלא הבנתי, והבנתי שמה שלא הבנתי, לא הבנתי. מה שהבנתי, אולי לא הבנתי. אולי כן הבנתי, אני לא יודע. בסדר, תיתן לזה, אתה מסוג האנשים, אני חושב שגם בימים שלאחר מכן, דברים מתחילים לשקוע, ואתה לומד דרך החוויה, כי אתה לוקח, האינפורמציה נטמעת, ואז קורית חוויה, ואז יש לך איזשהו זיווג, אבל קודם אתה צריך לחוות את זה, אני צודק? אמרתי לך, הסימונים נופלים כשהם צריכים ליפול. בדיוק, זה מה שהתכוונתי. תודה על הדימוי המוחשי, שפת הילדה. בסדר, יופי. אז יוסף, יש לך עוד שאלה לפני שסוגרים? לא, הבחור שדיבר עכשיו כרגע, ליאור, כן, מאוסטרליה. הזנתי לשיחה. מי זה? ליאור מאוסטרליה. ליאור, הוא דיבר משהו יפה בפגישה, בפעם שעברה. כן.
תגיד לו, אתה צריך להגיד לא, לא לי, הוא פה, הוא שומע אותך. הוא אומר, אנחנו כולנו מוארים. אנחנו תוצאה של האנשים שרצו להיות מוארים לשלב של זה, ואנחנו עכשיו מוארים, הגענו לשלב שאנחנו יודעים את ההערה הקודמת, מה שעבדו עליה. הוא אמר דברים יפים, אני לא זוכר מה הוא אמר, אבל התלבש לי לרוב. מה? אשמח שנדבר בפרטי אחר כך כמה שאתה רוצה, אני פנוי. כן, כן, אני אשמח. יפה. אתם... אני אשמח אם ארז ישתף בינינו שאנחנו נעשה איזו שיחה קטנה כזאת, אני אשמח. יכולה להיות גם ארוכה, יש לי זמן כמה שאתה רוצה, אני פנוי. וואלה. יאללה, אתם שניכם אותה כותביות. וואלה. כן. אני כותביות הפלוס הפלוס. ברמת ברמת עולם הבריאה אתם אותה כותביות, פה כבר דברים מתחילים להשתנות. לא, אני שמעתי. מי אמר לך, אולי השתניתי. אני שמעתי שהוא דיבר דברים. כותביות מולדת. מה אתה אומר, יוסף? אני שמעתי דברים שהוא דיבר עליהם, שזה משתייך אליי, אני גם חשבתי על זה. כן. עכשיו, יהיה מעניין שאני אדבר איתו על מישהו באמת שהוא חשב באותו קו מחשבה שלי. אז אם אתה תצליח לשדך בינינו... אני אחבר ביניכם בוואטסאפ ותעשו חינגות. בסדר? יאללה, תודה. יופי. תודה. אז תודה לכולם שבאתם, פרי עץ הדעת, אנחנו ניפגש שוב ביום שישי הבא, משנה י"ד, עוד לא יודע מה נלמד. מעכשיו תמיד זה יהיה בשעה 10, אני אשנה בכל המקומות, אז אם אתם מפיצים את הגרפיקה לחברים, תפיצו את הגרפיקה החדשה, וזהו, שיהיה לכם שבת שלום, דרור יקרא, לבן עמבט, להתראות. ביי, ארז, תודה.